אז שלום ותודה שחזרתם. אני ממשיך בהדרכה שלי על מערכת תומאפ. אז אחרי שאנחנו נרשמנו, נגיע לדף האישי שלנו. העמוד הזה הוא הבסיס לכל המערכת שתעזור לכם להשיג את היעדים שלכם. בראש העמוד יש לנו את תמונת החזון. אומרים שתמונה שווה 1,000 מילים, ולכן חשוב שתמונת החזון תהיה לנו תמוד מול העיניים. זה יכול להיות כל תמונה שמסמלת עבורכם את החזון. זה יכולה להיות תמונה של הילדים שלכם, תמונה של המשפחה, תמונה של יעד תיירות שאתם רוצים להגיע אליו, תמונה של רכב שאתם רוצים לרכוש. כל תמונה יכולה להתאים פה, אתם יכולים להעלות תמונות או מהטלפון החכם או מהמחשב שלכם. למשל, לצורך העניין, בואו נבחר את התמונה הזאתי. אנחנו נעלה אותה, אפשר להזיז אותה, אפשר להקטין אותה, לסובב אותה, עד שנגיע לתוצאה הרצויה. בואו נשמור. יופי, תמונת החזון נשמרה בהצלחה. בואו נמשיך הלאה. מתחת לתמונת החזון שלנו יהיה לנו את המשימות שלי להיום. כרגע יש לי משימה אחת לבצע, ואם ניכנס לזה ואחר כך ניכנס למשימות ולמסך המשימות, נראה איך אנחנו עושים את זה. מתחת למשימות שלי להיום יש לי את משפט המוטיבציה, שיהיה לכם מול העיניים, ייתן לכם עוד חיזוק לעשות את הדברים שאתם צריכים לעשות. מדד ההתקדמות זה מדד שככל שתשתמשו יותר במערכת, ככל שתגדירו משימות חדשות, ככל שתבצעו אותם, כך הניקוד שלכם יעלה. במקרים מסוימים הוא ירד כי לא ביצעתם משימה ולא עמדתם בזמן שהגדרתם, אבל זה רק איזשהו עוד כלי לתת לכם אינדיקציה איפה אתם נמצאים בתוך התהליך. תמיד תוכלו להתקשר אלינו לקבל אימון, וגם יש לכם את מרכז המידע והטיפים שייתן לכם כלים נוספים, פשוט כלים נוספים כדי שתוכלו לבצע ולעשות דברים. בווידאו הבא אנחנו נדבר על איך אנחנו מגדירים משימה חדשה ונבין מה זה מסך המשימות. אז נתראות בווידאו הבא.